חברות וחברים, הערב אנו מציינים את תשעה באב. היום בו זוכר העם היהודי סדרת אסונות שבאו אליו, ובראשם חורבן שני בתי המקדש. הדעה המקובלת, ונשמע אותה הערב ומחר פעמים רבות, היא שלפחות בית המקדש השני נחרב בגלל שנאת חינם. אני שולל שנאה בכלל ושנאת חינם בפרט, אך אני מחייב התנגדות לרע. ודאי שהבבלים הרומאים הרסו והרגו, אך במידה לא מפחותה מהם אשמת החורבן היא על המרידות חסרות האחריות והנפשעות של קבוצות יהודיות של קנאים קיצוניים. אולם גם הרג והרס נוראים אלה מתגרדים לנוכח האסון היהודי, השואה, שנגרמה אף היא, עם כל ההבדלים שבעולם, על ידי קנאים קיצוניים, לאומנים וגזעניים, הגרמנים הנאצים ומשתפי הפעולה עמם. כל קנאות קיצונית, לאומית וגזענית, היא רצחנית. האגודה אותה יש לה... האגודה אותה יש לי הכבוד לייצג, אגודת שומרי משפט, רבנים למען זכויות אדם, מנסה להיאבק למען זכויותיהם הבסיסיות של בני אדם וחווה, יהודים, פלסטינים, אזרחים וזרים הגרים בתוכנו, ואני מדגיש, כל בנות ובני אנוש, ותהד אדם לאומיותם וצבעם, גזעם או נטייתם המינית אשר יהיו. ייחודנו בהשוואה ליתר ארגוני זכויות אדם ובכך שאנו שואבים את ההשראה לפעילותנו ממקורות היהדות. התורה אומרת לנו שכולנו נבראנו בצלם אלוהים. התורה אומרת לנו שבארצנו יהיה חייב לשרור שוויון זכויות בין החזקים לחלשים, בין האזרחים לזרים, ואפילו בתחום הרגש אומרת לנו התורה שעלינו לאהוב את הגר, את הזר. נאמר כידוע, ואהבתם את הגר. והתלמוד אומר שחיי נפש אחת, כל נפש אדם, שקולים כנגד העולם כולו. וחשוב להבין את הסיבה המעמיקה ליחס שוויוני זה. ואני רואה פה הרבה כרזות ושלטים ברוח זו. שבע פעמים מתאימה התורה את הרעיון שכשם שאנו היינו עבדים זרים במצרים, כך עלינו להבין את נפש הזר, הגר ואף לאהובו. על כן, ראויה לציון העובדה שבין יוזמי כנס זה נמצאות בנות הדור השני והשלישי של ניצולי השואה, אשר הפנימו לחלוטין את המסר הזה של התורה. הן הוריהן והורי הוריהן היו שרים אשר סבלו מגזענות וקנאות קיצונית ורצחנית, ועל כן עליהן ועלינו כמובן להבין את נפש הזר ולא לתת ידינו לליקוי, ולהיאבק למען אלה אשר סובלים בעניין של גזענות ולאומנות חשובים כאן. אין כמובן להשוות שני סוגים אלה של קנאות וגזענות, אך גם משנות ה-30 בגרמניה איש לא העלה דעתו לאן יובילו החקיקה הגזענית והפוגרומים שבאו בעקבותיה. אבל אין מקורות היהדות מקשר אחת, וניתן למצוא בהם גם דברים אחרים שאינם עולים בקנה אחד עם רוח זו של שוויון ואהבה. יש לצערנו מקורות הקוראים אחרת, והם גורסים שהשוויון הוא בין יהודים מלידה לבין המתגיירים, לא בין הזרים, או כי מה שנאמר על ערכה של נפש אחת נאמר לגבי יהודים בלבד. אלו הם בפירוש קריאות ופירושים גזעניים של מקורות היהדות. ולתאבוננו, קריאות גזענות אלה ודומיהן הן החלטם של מטפי המדיניות הממשלתית בישראל, הן כלפי הפלסטינים בישראל ובחקים,
כלפיהם והן כלפי מהגרי העבודה והפליטים. ולפיכך, ובמיוחד בערב זה, ערב תשעה באב, ורבים מחבריי מבלים כאן בבתי כנסת, אבל לדעתי העצרת הזאת היא לא פחות ואולי הרבה יותר חשובה מתפילה שתכין בערב הזה. לזכור היטב את הסכנות שבקנאות, לשנס מותנינו ולהמשיך ולהיאבק נמרצות